לא, לא, אתם צריכים להיות בסרט, זה כל הרעיון. את שאלת אותי לפני, את שאלת עכשיו, זה הכניסה לכותל המערבי? לא, אם זה הדרך לכותל המערבי. יצאנו מהדרך, ברגע שאמרת תפסיק לדבר, יצאנו מהדרך. הדרך הראשית הובילה לכותל המערבי. אבל אנחנו הגענו לכאן לעוד כותל. ועוד כותל מערבי. בדיוק, כשמבחינת חשיבות של הכותל הזה, היא יותר גדולה מבחינתי מהכותל המערבי שאנחנו עומדים לראות אותו. עכשיו, למה? כי זה יותר קרוב לקודש הקודשים מהכותל המערבי עצמו. כלומר, כיפת הסלע לא רחוקה מאיתנו. כן, הסברת לנו. אני אראה לכם את זה. עכשיו, הקטע הזה הוא קטע שנשאר פנוי. אם נחפור למטה, נגלה את הכותל המערבי מאורדוס. מה שהמוסלמים עשו, הם בנו קשתות. ועל זה הם בנו את הרובע שלהם, תחמלו את הדרכים, אנחנו הגענו דרך הרובע המוסלמי. ומתחברו בעצם לקיר. בדיוק. וחלק מהם, חלק מהם, הם משמשים בקיר. זה פה למעלה, מעל זה, לא? כן, כן, זה, כן. תזכרו רגע את הכותל המערבי עצמו, אתם רואים את החלק העליון שלו עכשיו. עוד מעט נגיע לכותל המערבי שאנחנו מכירים, אתם תראו את הרבה למטה. אנחנו רואים רק את השליש האחרון שלו. עכשיו, למה הוא חשוב להביא אתכם לכאן? כי עד 1967, הכותל המערבי שאנחנו עומדים לבקר, היה רחבה של 4 מטרים. זה מה שאנחנו... וב-67 פרסנו, כן, את הרחבה, ובנינו רחבה מאוד מאוד גדולה. שירותים, כי הכותל המערבי נחשב כמקום תמה למוסלמים. ותחשימו לו שגם פה הפתקים. כי הוא כמו כותל, ראיתי את הבחור החרדי. עכשיו, עוד סיבה שמאוד חשוב לי להגיע לכאן, כי עד עכשיו נשים וגברים יכולים להיות ביחד. פה? כן, הנה, אנחנו ביחד בכותל המערבי. עכשיו, בואו נצא החוצה, אנחנו זוכרים, שם יש לנו את שער הברזל, נלך דרך עוד סמטה, ואני לא יודע אם היום יאפשרו לנו, אני רוצה לראות לכם כמה קרוב הר הבית, כמה קרוב אבן התשתית, אבן השתייה, אל הכותל. אז זה הכותל הקטן. מה זה? זה לא משנה. כאילו, מבחינתי, אם אתם שואלים אותי, כן. כי ברגע שאתה שם אותו קדוש, אז זה כבר לא משנה. שאלה, לוקחים אותם. אז בוא נגיד שלא יקברו אותם. אני לא בטוח שכן לוקחים אותם, אבל עדיין, כי הוא רואה את זה. צריכים לשים אותו פה, לקחת אותו ולשים אותו שם גם. אל תהיה לסילה להחביא אותו. זה הכותל הקטן, הכותל המערבי הקטן, שמבחינתי יותר חשוב מהכותל המערבי שלנו. אנחנו בפברואר, נכון? פברואר 2020, בדיוק. הכותל המערבי.